get your shit together. Hey Mario, or you'll chase this bitch forever. שלום לכם, אני יונתן, אני עם ניר. סאב ניר. בייבי בומבו. אני בייבי בומבו. והיום אנחנו בעונה חדשה של מריו. מריו ולואיג'י. יא, יא, גו מריו. גו מריו. גו מריו. כמו שאתם רואים, אני מריו. גו איג'י, אה, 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 כן, כן, פרק אותך, פרק אותך. עם היד, עם היד, רחמי. מה, עם היד עם התפוח? לא, רחמי. והוא לואיג'י, אנחנו נעשה המון עונות של הדברים האלה, זה יהיה כיף. לא, עונות, המון פרקים בעונה. בעונה, מה זה משנה? אתה באת המון עונות בפרק. יש כאן פטריק פטריה. אוקיי, אני אקרא את החוקים. טיפי אלו. אני קורא את זה. פיוויפי אוף. אתה קורא באנגלית. הם אמרו פיוויפי אוף. אבל למה אתה קורא את זה? ולא יותר משישה אנשים, ואני עשיתי רק שתיים. טוב, אז אני קורא מפה. אחד. Don't break any blocks other than question mark. Question mark זה הבלוק הסקן. לא משנה, יאללה, בוא נתחיל. זה הנקודות, כמו במריו המשחק הזה. טוב. כן, מקודם נתתי לבדוק כמה דברים שנייה, ניר. אז זה כתב לנו משפט, oh no, the princess. כאילו הברוזר לקח את הפרינסס, אנחנו צריכים להציל אותה. כן, אנחנו גם בכוונה לא הלכנו למחור הזה שם שאמור להיות ויליג'ר, כי דברים מסוכנים קורים שהם דברים. כן, הבן אדם שעשה את המפס היה לו כמה לאגים. כן, תיקנתי חלק מהם, לא היה לי כוח לתקן את הכל. אבל המפה לא הורדתי עליה. שניקח את הקוושטנס מר כאלה? זה מוני. אבל אנחנו מה עשינו אותם, במקום שאנחנו נכנסים אליהם קורה משהו מסוכן. למעלה. אוי, איזה תחפני. יש פה עלייה, מדליק. פאק, יו! יש. למה אני כל מה נופל שם? איזה יום שמח. היי מלא! היי, אדיר. אתה שיקרת אותו? איזה קטע, בדיוק קפצת שנייה לפני שזה... אתה נראה שאני מגיע לשם? אמורים להגיע לשם? לא, סתם. תחמנים האלה. טרולים. פאק, למה אני נופל אבל? אתה אומר לי כוח להגיע לשם. אל ת... מה, יש עוד דרך לרמה? לא, עכשיו זה כאילו מין שלב בונוס כזה של נקודות. אני רוצה את זה. כמו במריו הרגע. שתוק. בוא תלך פוש של עלייה לקפיצה לשם. די! מו! אפילו לא מצחיק. בשבילי זה מאוד כיף. כן. מה שלך? זה מאוד כיף לראות את ניר המת. אוקיי. מקווה שראיתם את הפק של הפרחים שיצרתי. אתה ממש טובה. מה יצרת? פק בסינמה פורדי. אני אתחיל גם לייבים. כן. לייבים, כן, מה זה לייב? זה כאילו... שידור חי. כן. ועכשיו קנו לי מיקרופון ואוזניות חדשות. יקנו לי. אני ארצתי לו מה לקנות. אבל באיזה ממש המון כסף, באיזה 1,000 שקל. איפה אתה בכלל? איזה יקום מימד? לא איפה שאתה. אז הייתי אמור ליפול? לא. כן. מוכן לשגע אותך. לא, בא לי גם אבל לעשות לקפוץ את זה. אוקיי. אני דווקא טוב, אני מתקתק את זה. ברור, נראה. אישית, זה רק הביא אותנו בלוק מפגר. מה הם לוקחים בזמן? חכה רגע, איפה נעלמת? אני עכשיו אחרי המחסום המפגר הזה. חכה לי אבל, אתה במהר, מה איתי? היי, צ'סט. אני אשכח שיש לך חברים. מי אתה? כן. מי אתה? אני חבר שלך. חצי. מריו. אני אקוף אותך. היי, לא, ניר רחמים, ניר. אני אפלה אותך. מגיע לך. I'm hate you, ניר. איפה נפלת ממקום גבוה? אני אפלה אותך, ניר. די! אפלה אותך, ניר. אתה לא הולך להרוג אותי, אתה יודע. לוואי. יש שתי לבבות בגללך. חמור. צ'ק פוינט. אז צ'ק פוינט? כן, רשום שם, אז נראה לי שכן. לא הייתי מנחש. יש דרך לקחת את הכל. תמיד שוכח. איך לוקחים את כל מה שבטיבה? מה זאת אומרת? נפלתי. לא יודע. כאילו מה? מה? לא משנה. אוקיי, אני אעשה. טו. שנינו, אל תעזור, אל תרוג אותי חמור. גם אתה אל תרוג אותי. תפסיק להרביץ לי, יש לי רק לב וחצי.
מכיר לך על זה שאתה נפסק גם בארביסים חזרה. אתה עומד למות. מתנה ממני נהיה מתנה. טורו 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 טרה טה טרה טרה צ'ק פוינט. טוב, מחכה לך, בוא. זאת הצ'ק פוינט. בוא נעשה את זה ביחד. טרה טה טרה. אל תקיע. תחת של יונתן. אני יודע שהוא סקסי אבל. איזה תחת יש לי יונתן. זה של לואי, זה של מריו. לא מסכים על תחת של מריו. אבל מה נעשה אם יש לו תחת כה מדהים? למריו יש תחת מדהים. מעולה. או, ג'ספשק. לא. לא. נעימת הצ'סטים, אני יודע איפה זה. שנייה. זה כאן. לא. ניר! שלוש! לא, לא, למה לקחנו את הצ'סטים שם? כי אתה נוב. גם אתה נוב, גם אתה לא לוקח. אני נוב חתיך. לא, לא כמוני. סתם, סתם. אוי, ואז הגעתי לחדר. טים, טים, טירים, טו, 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 דורו דורו וואט דה פאק, יש לי חצי ושלושה גולדן אפל. מה? תביא לי אחד. ומשרום, למה נראה לך? מניאק. טוב, קח, קח אחד. בגלל שאני חבר טוב. מי? אין לי כוח ספיץ'. ססו. אוף, לחצתי. אני לחצתי, לא אתה. ילו. סבל. טרה טרה טרה. הנה, אל תיגע בו, אל תיגע בו. רגע, לא אוכל גולדן אפל. דורו. אוי, לא. אה, פאק, מה זה? טרה טרה טרה. נו, קדימה! חצה הכפתור. לא, לא, לא! לא! I'm hating. אה, צ'סט. מה היה בה? קפוץ, באחרון קופצים. כן. קרב אין שם משהו, פרסט. אז זה, I'm forgot what... אוקיי. לו איג'י. לו... אה, שתיים, זה שתיים. נכון. לו אחד אי ג'י, אוקיי, גאון, איך גאון מפענח דברים. שלוש ושתיים, דעתי זה לא. אוקיי, יש דרך, יש דרך. שסטק ושבע צ'ק פוינט. אוקיי, יש פקור סוכית. זה זה שנפלת בו. כן. לא, למה החלקתי? היי, מה זה? אי אפשר לעלות עכשיו. החלקתי אבל. תעשה לי טיפי פשוט. יש פה דרך לפרוץ כאן, רואה? זוכר? מה? תקשיב, טיפול, יש פה דרך לפרוץ. הנה כאן. לפרוץ. נכון. הנה, זוכר את זה? אבל אין לי כוח. עוד את הזדמנות שלך לקחת עוד נקודות. זה פרק שני שניסיתי לעשות על הדבר, על הפרק המטומטם הזה. נכון. הפרק הראשון... מה, ניסיתי לעשות את המפה השנייה. אה, בונוס לבל, אבל אין לי כוח אליה. אה, בעצם אם יש שם אחרי זה כפתור ללחוץ עליו. טרה טה טרה טם. טלפורט הנקסט אלמנט. טרה... מה? טאו. This way. טרה טה טם. טה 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 טה. איפה אתה? טוב, הנה, אני רואה אותך. איפה אתה? נסחפת. לא! היי, ניר. אה, דילגתי לספיץ'. אוקיי, יונר... מריו, where is this stone? I must to grow the castle. אוי, אוקיי, אני יכול לעשות את זה, זה קל. כן, בטח. I know what she wants me. נשאר כאן המון. זה, לא, הנה, דאבל צ'אפ אחד, נו באמת. טאדה, טאדה, טאדה. הצלחתי! לא! הצלחתי ואז... אל תדבר. היה באחר... באמת, הצלחתי, עמדתי שם ואז...